אדם מוכן לקנות פתיחת היכל ב-10,000, 15, 20, 60, 100,000. שאל אתכם שאלה. האם אתה מוכן לקנות ב-100 שקל לעזור ליהודי להעלות את הסלים למדרגות? קח 100 שקל, תעזוב אותי. אשאל למה? מה הנפרה שלו? אבל זה מצווה מהתורה. זה מצווה יותר מפתיחת היכל. פתיחת היכל לא כתוב באף מקום. מותר פתיחת היכל לא כתוב בתורה, ויאמר השם אל משה, פתח את היכל. לא כתוב. פתיחת היכל זה סגולה, זה מעלה, זה חשיבות, בסדר. זה לא מצווה. זה סגולה, זה מעלה, זה חשיבות. ודאי, יש לזה כוח. ותראו, אדם יהיה מוכן לשלם על זה, ואת זה הוא לא יהיה מוכן אפילו לעשות. מישהו שיסביר לי מה ההיגיון. אתה מוכן לשלם עכשיו 100 שקל לעזור ליהודי? אתה מוכן להתווכח, לעשות מכירה פומבית, מי ילך לבקר חולה? איך אתה תבקר אותו, אחי? שהשם יעזור לך. אתה רוצה לבוא לנחם אבלים פה? אח שלי, נחם אותם, והשם ישמור אותך. נכון או לא? אני צודק או שמישהו יגיד לי, הרב, אתה מבלבל את המוח. מישהו נתקע עם האוטו. היום זה קצת שונה. כל המכוניות אוטומטיות, אבל פעם היה גיר רגיל. עכשיו לא מניע לו אוטו, צריך לדחוף אותו. וזה בדיוק יורד גשם בחוץ. ואתה אומר, בואי נה, מה אני עכשיו בלילה, בקור, בגשם, ידחוף אותו עם מח שם, או זה יושב בפנים ואני דוחף. תראה מבסוט, עושה ככה, ואני דוחף אותו, נלך לעזה. זה מצוות עשה מדאורייתא. זו מצוות עשה מדאורייתא. כי תראה חמור סונחה רובץ תחת מסעו וחדלתה מעזוב לו, זה מצוות פריקה ותעינה. חייב לעזור לו. לא ראיתי, לא ראיתי, לא שמעתי. אחי, עזוב אותי, קר לי, תסתדר. מה, יש לי כוח? אתה חשבת על עצמך רק רגע. מה, אני אתרטב? תחשוב על הסלב עכשיו, כמה זמן הוא מסכן, יושב פה וממתין, ומחכה שמישהו יעזור לו, ואולי אתה תהיה זה שתעזור לו, איזה גבר, אולי הוא יעזור לי. הוא מפעיל לו וישורים, עושה לו לא. חפש את החברים שלך. אני בדרך לעוד לקוח מרוצה נשמה שלי, אני לא פה. אתם הבנתם איך זה נראה? אתה היית צריך הרי להיות מוכן לשלם עכשיו, כמו שקנות פתיחת אחד, לפחות, לפחות. מוכן לתת 1,000 שקל בשביל לעשות את המצווה הזאת. בואי נה, זה מצווה גדולה. מלפום צער האגרה, זה מצווה גם בצער. אתה יודע שאנחנו לא נראים כך בדרך כלל. מה אתם אומרים? מה ההיגיון מאחורי כל הסיפור הזה? אתם ראיתם פעם אחד שעושה ככה, שם יחוד קודשה ברכות שכין, תמיד חילום אחים ורחים, הרי מוכן לקבל מצוות עשה של להניח תפילין בידי ובראשי, ראיתם? כן. הרי מוכן ליטול לתילת לולב כמו שציוונו הקדוש ברוך הוא בתורתו הקדושה וקחתם לכם בהם הראשון, ראיתם? כן. הרי מוכן לשב בסוכה כמו ש... ראיתם פעם, שם יחוד קודשה ברכות שכין, הרי מוכן לעזור לחברי לדחוף את האוטו כמו שכתוב. בראש עולם, דחוף אותו, תעשה לי טובה, תעיף לי אותו מהעיניים. אולי מישהו יגלה לי את הסוד, למה? אתם יודעים למה? כי המוח שלנו יש בפנים פירה. כי אנחנו מסתכלים על התורה בזווית לא נכונה בכלל. כשאני אומר, אנחנו זה כולנו, אותו סירה. אח שלי, מי שציווה להניח תפילין באותה תורה הוא ציווה ואהבת לרעך כמוך. מה זה כמוך? בדיוק אותו דבר. איך אתה היית רוצה להתנהגו לך עכשיו? גם אתה. תעשה לחבר שלך. אתה לא רוצה שיזיקו לך? מנדסה נהלך לחבירך לתאביד, מה שאתה שונה שעושים לך, אל תעשה לאחרים.